יכול להיות שאתם חושבים שנדבר היום על לבנון, אבל לבנון עדיין לא התבשל אצלי מספיק מה הקדוש ברוך רוצה. הפסוק אומר, פתח לבנון דלתך ותאכל אש ארזיך. דבר אחד ויחידי אני יכול לומר כאן על הנושא הזה, שזה צריך להזכיר לנו את בית המקדש, כי בית המקדש נקרא לבנון. פרשת השבוע שקראנו, משה רבינו רוצה להגיע אל הארץ הטובה והלבנון. הלבנון, זה למה אומרים חזל, למה בית המקדש נקרא לבנון? בגלל שמלבינו לבנותם של ישראל. זה להזכיר לנו שצריכים לבקש את בית המקדש, זה דבר אחד. דבר שני, אם זה איראן קשורה לכך, אז כדאי שנשים לב לגימטריה של המילה איראן. מילה איראן זה יוצא אצבע אלוקים זה. מה שאמרו חרטומי מצרים למשה רבינו במכת תקינים, כשהם ראו את מכת תקינים, אז הבינו שזה מכה אלוקית. מה שקרה בעצמו, האסון הגדול של לבנון, שיד ישראל לא הייתה צריכה לפעול שם, רק משמיים נעשו את זה, זה דבר גדול. בעזרת השם, אולי במשך השבוע אנחנו נלמד את הסוגיה היטב, ואז יהיה לי מה לדבר בשבוע הבא. היום אני רוצה לדבר על משהו אחר לגמרי. מה שהיה לפני 91 שנה, ביום זה, היום, 91 שנה, התחילו פרעות בארץ ישראל. זה נקרא פרעות תרפ"ט. לפני 91 שנה. 91 שנה זה בדיוק שם הוויה עם אדנות ביחד. ומעניין אותי למה שמתי לב לזה, כי בדיוק כשנגמר שם הוויה, זה היה פיגוע של ברור גולדשטיין בחברון. בדיוק לפני 26 שנה זה היה, כשזה מספר השנים של אדנות. עכשיו הוספנו שנות הוויה, את השנות של המספר 26 כמניין הוויה, יוצא 91 שנה. לכן אני רוצה לדבר על הנושא הזה, כי בדיוק נזכרתי השנה שכדאי לדבר על הנושא הזה של פרעות חברון. מדוע? זה הפריע לי מאוד השאלה הזאת, למה באמת זה קרה? מה פתאום קרה בחברון? הרי חברון זה מקום שיש לו זכויות גדולות. בבית המקדש, כל בוקר, כשהיו אומרים על הזמן של קורבן תמיד השחר, היו אומרים, יאיר השחר היו מזכירים עד שבחברון. למה? כדי להזכיר זכות אבות שבחברון. זכות אבות שבחברון זה זכות גדולה. משה רבינו, בזמן החורבן, הלך ללאבות הקדושים. בזמן חורבן הבית כתוב במדרשים שהוא הלך להעיר את האבות הקדושים. זאת אומרת, יש זכויות גדולות לחברון, אבות הקדושים שנמצאים שם במערת המכפלה. כאשר כלב בן יפונה רוצה להינצל מהמרגלים, לאן הוא הולך? הוא הולך למערת המכפלה, מבקש מהאבות שיצילו אותו מעניין הזה של המרגלים. חברון היה לה, אני רוצה קצת לספר על הנושא של חברון, כדי שנבין את גודל השאלה, אחר כך ננסה לחשוב מה קרה. אני לא יודע אם אתם יודעים מה שקרה. לפני 91 שנה, ביום שישי זה, הסיתו המופתי של ירושלים את הערבים לצאת, לעשות פוגרום ביהודים. המצב שלו היה ירוד בחברה הערבית, אז הוא ניצל את האנטישמיות. בדרך כלל ככה זה, יש עליה גם ברוסיה. הכה את היהודי והצל את רוסיה, זו אמירה אנטישמית מפורסמת. הוא רצה לנצל את האנטישמיות כדי להרים את קרנו. בגלל שביום כיפור, שבאותו שנה עשו מחיצה בכותל, אז הוא ניצל את זה לומר שהיהודים רוצים להשתלט על הר הבית, על אקצא, ולכן הדבר הזה הציס את כל השנה היה תסיסה בין היהודים לבין הערבים. היו גם קטטות בין יהודים וערבים כל הזמן. בתשעה באב של אותו שנה גם כן היה עוד יותר דבר שקצת הציס אותם. אנשי ביתר עשו הפגנה על מחאה על העניין של הכותל. אז הוא ניצל את כל זה כי היהודים רוצים להשתלט על אל-אקצא, על המסגד של אל-אקצא. וככה יצאו ביום שישי מהמסגדים של הר הבית עם סכינים והתחילו עם פוגרומים. ביום שישי זה נסעו אחר כך לחברון. חברון הייתה עיר שהיא הייתה רדומה כל הזמן, אבל באה לשם ישיבת סלבודקה מליטא, והיא עשתה שם ממש המהפכה לטובת העיר. ולכן הערבים שם היו שותפים ממש עם היהודים. שם אף אחד לא ציפה ששם יהיה פוגרום, כי הערבים שם היו ממש
נהנים מאוד מהישיבה, הפרנסה שלהם הייתה מהישיבה. בנו שם בתים מיוחדים בגלל שהייתה ישיבה שם, אני צריך להזכיר את זה. הם היו חברים, היה שם יהודי גם בעירייה, של חברון היה חבר עירייה יהודי. שם לא סיפור. באו ביום שישי והסיתו אותם עד שבשבת, זה היה, שבת היה טבח, שחטו שם את היהודים. 67 יהודים נרצחו. זה נקרא פרות חברון, ושם נסגר חברון. באותו זמן חברון נסגרה. חברון נבנתה יחד עם צפת, בערב באותה תקופה, מגרושי ספרד. כשבנו את צפת, המקובלים, סימן תקע, תקע בשופר גדול לחרותינו, שם התחילו גלגלי הגאולה. במקביל היה גם כן עניין של חברון. באותו זמן, הרב מלכיאל אשכנזי התחיל את היישוב בחברון, כדי לפתח שם את היישוב. כי חברון זה מקום מיוחד. חברון שם יש אדם הראשון קבור, יחד עם האבות הקדושים. זאת אומרת, חברון מסמלת לנו את תחילת הבריאה. אדם הראשון קבור שם במערה, זה מסמל לנו את תחילת הבריאה. האבות הקדושים שם, זה ודאי אבות האומה. אב האנושות נמצא שם, ויחד איתו אבות האומה הישראלית. האדם הראשון מסמל את האנושות, והאבות הקדושים מסמלים את אבות האומה הישראלית. זה שתי תחילות של ההיסטוריה. תחילה של ההיסטוריה הכללית זה האדם הראשון, והתחילה ההיסטוריה של עם ישראל זה אבות הקדושים, זה חברון. חברון מסמל אותנו, ולא רק זה, תחילת מלכותו של דוד היה גם כן בחברון. דוד שזה אבי המשיח, גם התחיל בחברון. לחברון יש אם כך הרבה מסורת יהודית שצריכה להיות חלק מהווי היהודי, ולכן יש פה את השאלה הגדולה שאנחנו תכף נשאל אותה, מדוע היא חרבה? בדיוק בשבת הזו יש 91 שנה שחברון חרבה. ופה אנחנו נוסיף ונשאל, למה הזכות של האבות לא הגנה? יש לנו כמה סיפורים על האבות הקדושים שם, וזה אני רוצה קצת את הסיפור הזה להרחיב יותר, להסביר אותו. אבות הקדושים בחברון הגנו על עם ישראל. יש סיפור של פורים של חברון, אני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור של פורים של חברון. יש לפורים יום אחד שחברון, זה י"ח כסלו, יש, קוראים לזה פורים של חברון. אבות הקדושים הצילו את חברון, תשעים בחברון, זה היה בתו קוף עין ד' שנת תו קוף עין ד' י"ח כסלו היה הנס הגדול. מה היה? המושל של חברון היה מושל רשע. יום אחד הוא החליט שצריך ליהודים לשלם 50,000 גרוש, זה היה מטבע בזמנו, גרושים. המילה גרוש, עד בזמן המנדט עוד השתמשנו במילה גרוש. לא יודע מאיזה מדינה זאת גרושה, כל פנים, 50,000 גרוש הוא ביקש מהם, זה סכום עצום. אמר, אם לא ייתנו לו, הוא ישרוף אותה, חצי העיר היהודים ישרוף אותם, את השאר ימכור אותם לעבדים. מה עושים? אין מה לעשות. שלושה ימים צמו, היהודים צמו, נתנו שלושה ימים כדי לאסוף את הכסף. היהודים החליטו לצוף כל השלושה ימים האלה. הנה בלילה האחרון, המשל הזה רואה באמצע השינה, באים אליו שלושה זקנים, אומרים לו, אם אתה לא נותן לנו 50,000 גרושים, אנחנו הורגים אותך במקום. התחיל לאסוף, מרוב פחד התחיל לאסוף, לא היה לו מספיק. נתן את התכשיט. אז באו אליו, אמרו לו, תן לנו 50,000 גרושים. לא היה לו מספיק, אסף כל מה שהיה לו בבית, אז הוסיף גם תכשיטים של אשתו כדי שזה ימלא בדיוק את ה-50,000. שקל גרושים שהיה צריך. בבוקר באים דופקים בכניסה של העיר, של הרוב היהודי. השמש בא לפתוח, נתקלו רגליו בשק מלא מטבעות. הוא פותח את השק הזה ויוצא בדיוק 50,000 גרושים. כשמגישים את זה למושל, הוא נבהל מאוד, הוא אומר, זה שלי, אני יודעת, היה שם חור בדלת, בדרך זה נזרק הכסף. זאת אומרת, אנחנו פה עם פה דבר מעניין, אז אני רוצה קצת להסביר את הנושא הזה, איך קורה שאנשים מתים מן העולם הבא, באים בצורה חיה ממשית.
הם לקחו את הכסף ממנו והביאו את זה לרוב היהודי. עשו בזה יום מיוחד שנקרא פורים של חברון. י"ח כסלו בשנה היה פורים של חברון בגלל הנס הגדול הזה, שהאבות הצילו אותם. ולא רק האבות הצילו אותם, זה שזה קורה שבאים אנשים בצורה חיה, אנשים בעולם באמת באים בצורה חיה. יש סיפור נפלא של רבה של ירושלים, רבי יוסף חיים זונפלד, היה עד ראייה לדבר הזה. סיפור, אבל תכף נמשיך קצת הלאה, אני רוצה קצת לדבר על הנקודה הזאת גם כן. איך זה יכול להיות שאנשים שבאים בעולם האמת נראים כבני אדם חיים, והם ממש עושים פעולות שממשים. היה פה לממש שאתם מביאו את הכסף מהמשה להריץ הזה אל הרוב היהודי, ושם מצאו את זה ונתנו לו את זה, וככה הוא התפעל מאוד מהנס שהצלה שהקדוש ברוך עשה דרך האבות הקדושים. האבות הקדושים. יש לנו כאלה סיפורים בלי סוף, אני רק אספר עוד סיפור שזה סיפור מאוד מעניין. אישה הייתה דואגת לקדיש לנפטרים. הייתה אישה שזה היה עניין תעסוקה מיוחדת שלה. כשהיה לה כסף, היא שילמה לישיבה כל הזמן שהתפללו קדיש ללא נשמעות נפטרים שאף אחד לא אומר להם קדיש. מה פתאום, אני לא יודע למה עשתה את זה, זה היה עניין שלה. כל החיים שלה שילמה כסף כדי שיגידו קדיש הנפטרים שאין להם מי שיגיד עליהם קדיש. כשכבר היא הייתה בהתחלה עשירה, נהייתה ענייה, היא ביקשה מהם, אין לי כסף, אבל תמשיכו, כיוון שכל הזמן שילמתי לכם, אני מבקש שתמשיכו וממשיכו. יום אחד היא צריכה לחתן את הבנות שלה, והיא הולכת ברחוב עצובה מאוד שבורה, אין לה פרוטה לשלם את ההוצאות של החתונה. עוצר אותה בן אדם ושואל אותה, מדוע את עצובה כל כך? אז היא מספרת לו. אז היא מספרת לו שהיא צריכה לחתן את הבנות שלה ואין לה מה לשלם, והיא ענייה מאוד, לכן היא עצובה. הוא שואל אותה, כמה כסף את צריכה? אומרת לו את הסכום. אומר לו, רגע, תעצרי. הוציא את פנקס צ'קים ורושם, אבל אומר ככה, אני רוצה ששני עדים יראו שאני חתמתי את זה. אחד בבעיה רב יוסף חיים זונפלד, והשני היה רב דוד גריבלד, שני יהודה גריבלד. שני תלמידי חכמים שבמקום חתמו, שראו אותו חותם. נתן לה את הצ'ק, אומר, מחר תלכי לבנק מסוים, תבדי את הצ'ק. היא באה לבנק עם הצ'ק, נהיה רעש גדול שם. קוראים לה למנהל הבנק, הוא נופל מתעלף במקום. מה קורה? אז אחרי שהוא התעורר, הוא מספר להם, מכניס את האישה למשרד שלו ושואל אותה, את יראה לה את התמונה של אותו אדם שחתם על הצ'ק, את מכירה אותו? כן, הוא חתם לי על הצ'ק. הוא התעלף, זה היה אבא שלו מעולם האמת. יום, לילה לפני כן, הוא אמר לו, תשמע, אתה נשאת גויה, לא אמרת עליי קדיש, האישה הזאת דאגה שיגידו עליי קדיש, אני מבקש ממך שתשלם לה את הסכום שכתבתי. הוא נתן הצ'ק פה ממשי של העולם הזה, והוא כתב את זה והראו אנשים את הדבר הזה. וטוב, זה אני עוד יכול להבין. אני לא מבין את הסיפור השני שתכף אני אספר לכם סיפור מה שיהיה בחברון, עוד סיפור חברון. זה סיפור, זאת אומרת שאפשר, אנשים באים מעולם האמת, להציל בני אדם, אבל נותנים משהו ממשי, צ'ק של העולם הזה, זה לא רק בחלום, זה דבר חלומי. אם זה היה רק בחלום שהוא בא לבן שלו ואמר לו, תבוא, תשלם לה, היה יותר קל להבין. הוא נתן לה גם ביד צ'ק פרקטי, זה קשה לי קצת להבין את זה, אבל זה ככה זה. יש דברים כאלה במדרשים, יש אדם היה לומד מסכת חגיגה כל הזמן, וכשהוא נפטר הוא היה איש גלמוד, אף אחד לא ידע שהוא מת ואף אחד לא טיפל בו. הפריעה פתאום אישה, והיא קראה לעצמה חגיגה. מה זה אומר? כן, זה, אני מסר את חגיגה שהוא היה... אבל זה עניין, כי אפשר לומר, כמו חלום בהקיץ, אבל זה לא פרקטי. פה לתת צ'ק, או לקחת את הכסף ממקום למקום, זה כבר דבר יותר מעניין. יש עוד דבר יותר מעניין מה שהיה בחברון. את הכנסת של אברהם אבינו בחברון נקרא על שם אברהם אבינו, מדוע? פעם אחת, היה ערב יום כיפור, ויש תשעה אנשים ואין מניין.
הקהילה היהודית הייתה מצומצמת מאוד, ויום כיפור צריך להתפלל במניין, ואין. מחכים כל הזמן, אולי יבוא איזה אורח. כמעט מגיע הערב, מפיע יהודי זקן, אומר, אני צריך בית הכנסת, יש גם מצטרף אליהם. ומצטרף אליהם, מתפלל איתם כל הזמן, מצא יום כיפור, הוא נעלם. הם בטוחים שזה אברהם אבינו, ועל שמו נקרא בית הכנסת אברהם אבינו. יש גם סיפור כזה בית הכנסת בעיר עתיקה שנקרא אליהו הנביא, גם שם, כשהציבור הקטן היה בירושלים. היה חסר מניין, והופיע אדם, ונעלם בסוף היום. יום כיפור, גם לכן היו בטוחים שזה אליהו הנביא. פה השאלה הגדולה, איך אפשר לצרף אותם למניין? איך אפשר לצרף אנשים כאלה למניין? כתוב, מי שמת, פטור מן המצוות. כיוון שנשא אדם מת, נשא חופשי מן המצוות. איך יכול להיות שאפשר לצרף אנשים כאלה למניין? הנה אברהם אבינו מצרף למניין, אליהו הנביא מצרף למניין. אספר לכם מה שקרה החורף בירושלים, הישנה. השנה קרה בירושלים סיפור נפלא מאוד. השנה היה הקורונה. הקורונה גרם שהיה צריך לקבור נפטר באחד בלילה, והמשפחה הייתה צריכה להביא את חמישה אנשים, אבל הם היו כהנים, לא יכלו להצטרף. היה להם ארבעה, חבר'ה קדיש היו חמישה, והמשפחה יכלה לגייס רק ארבע. פתאום רואים שחסר להם מניין. ולקבור בן אדם בלי מניין זה בעיה גדולה. צריכים לחשוב איך להיות באחד בלילה אנשים בקורונה, שיבואו וצפו. פתאום מגיע בן אדם ואומר להם, אני קרוב של הנפטר, לא מכירים אותו בכלל, לא יודעים מי הוא, אבל אני קרוב של הנפטר, אני בא להצטרף. טוב, הוא אומר שהוא קרוב של הנפטר, ואומרים לו, אתה מוכן לבוא איתנו לבית הקברות? כן, אני בא, על מנת כן באתי, ללכת איתכם לבית הקברות. הולכים איתו לבית הקברות, כשבחזור, הוא נעלם, אבל לפני שנעלם שאלו אותו מי אתה, אז אמר להם, אני גנצפריט. קוראים לו גנצפריט. הסיפור הזה מאוד מעניין, מי זה גנצפריט? גנצפריט חיבר את הקיצור שולחן ערוך. הספר קיצור שולחן ערוך היה ספר שהפך להיות פופולרי ביותר, שכולנו, כל מי שגדל בארץ או בעולם היהודי, גדל על הספר הזה. כל ילד בחדר, כל ילדה בבית ספר, איך הם מתחילים ללמוד את הספר? עם קיצור שולחן ערוך של אבשלום גנצפריט. אבשלום גנצפריט כתב את הספר הזה לשם שמיים. למה? הרבי שלו אמר לו, אל תדפיס את זה, זה פשוט מדי, זה בריד את כותך. אתה תלמיד חכם גדול, אתה כותב ספר עממי כל כך פשוט, זה לא בשביל כותך, זה יריד את כותך, יחשבו שאתה פשוט אדם לא תלמיד חכם, רק סתם סופר שכותב, הוא לא התחשב בזה, הוא חשב לטובת הציבור. כבר היום יש לפחות 80 ספרים שהפכו להיות מלמדים את הספר הזה. אז אותו יהודי הפשוט הזה, זה סיפור מעניין מאוד. יהודי פשוט, הוא בא מדרום אמריקה. זה שנפטר היה יהודי פשוט בדרום אמריקה, שהרב שלו אמר, תדע לך, קח את הספר קיצור שלך לרוך, וזה ילווה אותך כל החיים. וכך הוא עשה. כל שאלה פתר את הקיצור של הרוך. כל דבר חינך אותו, וחי כל חייו עם קיצור של הרוך. ולכן, כשנפטר, הגיע לא פחות ולא יותר, רב שלמה גנצפריט בא למת ולהצטרף למניין כדי לקבור אותו. חז"ל אומרים ככה על אלה שלמדו, כמו שעובדיה אמר, שכשהוא ימות, הוא בטוח שהבית יוסף יצא לקראתו, אבל זה בעולם האמת, בצורה של נשמות. אבל הופיע בעולם הזה ולהצטרף למניין, יש איזה דין של מניין. אז זו השאלה איך אפשר לצטרף למניין. אני מצאתי בגמרא מקור לדבר כזה. רבינו הקדוש, רבי, כשאחר פטירתו היה מגיע כל ליל שבת הביתה ועושה קידוש. שואל רבי ועגר, איך הוא יכול לעשות קידוש? הוא מת. אדם לא יכול לעשות קידוש כשהוא כבר לא חיה במצוות. מביא רבי ועגר בספר חסיד וחידוש מאוד גדול. כתוב שם שצדיקים חייבים במצוות גם לאחר מותם. איך להסביר ומה להסביר, אני לא מסוגל להבין. אין להם גוף, הם עפים. אנחנו רואים פה, אפשר לתת צ'ק, משהו פרקטי, לקחת את הכסף ממקום למקום, זה פרקטי, זה לא רק עניין חלום שנופים כרוח וכנשמה. רואים שחייבים במצוות, זאת אומרת אברהם אבינו חייב במצוות ומופיע, מצטרף למניין. לכן בית הכנסת אברהם אבינו של חברון קרוי על שם הסיפור הזה. אז יש לנו כאן כמה דברים שאנחנו רואים שהאבות הקדושים מתערבים בעניין הזה של לשמור על העיר חברון. אברהם אבינו מצטרף לתת להם מניין.
אז האבות הקדושים באים להציל אותם מהגזרה הקשה, ואז השאלה הקשה היא, מדוע חברון לחברה בדיוק? חברון. נכון שהמילה חברון מעניינת מאוד, אני שמתי לב גם למילה חברון, זאת אותיות חורבן, בדיוק, רק תחליפו את המקומות, אז אתם רוצים חברון זה חורבן. אם אנחנו רוצים למצוא קצת קשר לשנה, זה חורבן שהוא בניין. עם המילים האלה, חורבן שהוא בניין, יוצא שנה אחת יותר מתפרש פייטט. תפרש פייטט חרבה חברון, ותפרש צדיק, זה יוצא חורבן שהוא בניין. תכף נסביר את זה גם כן. גם בוני ירושלים, השם, הבוני ירושלים השם גם יוצא השנה הזאת. אני רוצה כאן למצוא הסבר למה שקרה. זה הפריע לי מאוד, כי אני קרוב לעניין הזה. יש לי, הנינים שלי הם מצצאים של אלה שנהרגו, נרצחו בחברון. אני קרוב לזה, קרוב משפחה היום, על ידי הנכדים שלי. הנכדים שלי הם שייכים לרב אובנסקי, זכר צדיק לברכה שנהרג אז, הוא הסבא של החתן שלי. אז לכן אני מרגיש קשר לעניין הזה, קשר קצת משפחתי במידת מה, לסיפור הזה. אז אני שאלתי את עצמי, הנה, כל כך שומרים על חברון, זה זכות, מזכירים את זה כל פעם בקרבן תמיד. קלה בן יפונה רוצה, לא רק זה, זה גם כן אחד המקומות שנקנה בכסף. שעל זה אומר המדרש, שלושה מקומות הערבים או הגויים לא יכולים לטעון שום טענה על בעלות. חברון שקנו את זה בכסף מלא, את מערת המכפלה עם כל השטח שם, ואת הקושן הזה, את השטר המכירה הזאת, השתמש יעקב הרצוג זיכרונו לברכה, בזמן שקמה מדינת ישראל ולא נתנו ליהודים לרשות להיכנס לחברון, הוא לקח וצילם את מה שכתוב בתורה, את כל הקנייה הזאת, וחילק את זה באום. הנה מסמך שמקום שייך לנו. כלומר, זה לא עזר, אבל בכל פנים, מבחינה מוסרית, זה אחד מהמקומות, שלוש מקומות שעליהם יש הכי הרבה מלחמה, זה דווקא מקומות שקנויים בכסף מלא. קבר יוסף, זה היה שני. האזור של שכם שם, יעקב קנה את המקום ההוא, קבר יוסף. המקום השלישי זה הר הבית, שדוד המלך קנה את זה מארמנה יבוסי. וכל אלה כתובים בתנ״ך מפורש. יש לנו אז עדות היסטורית, בת אלפי שנים, שזה שטח שלנו, זה לא עזור. הערבים לא נתנו בחברון להיכנס למסגד שם, שהם בנו במערת המכפלה. עד המדרגה השביעית היו נותנים לאדם להיכנס ולא תורה מערה. אבל לא זו הנקודה. הנקודה היא ככה, איפה האבות היו? למה נתנו את החורבן לעשות? והפלא הכי גדול, שבחברון היה הכי פחות מצופה שזה יקרה. כי בחברון, אמרתי לכם, חברון, העיר נבנתה על ידי היהודים. העיר הייתה מאוד מנומנמת. חברון העיר צדדית ומנומנמת. ובלי הישיבה שבאה לשם, המקום הזה היה ממש ישן. הם הפריחו את המקום, הם הביאו שם את הדסה, בית הדסה. לתת רפואה, הערבים היו מבאים לשם בחינם, היו מרפאים את הערבים שם בחינם. לא הכירו טובה, זה לא פלא. אנחנו בלבנון עכשיו רוצים לספק להם רפואות ועזרה. הם, כשקברו שם את הנרצחים הבריטים, הכריחו את הערבים לחפור את הקברים שם, לקבר האחים. הם שרו שם כשקברו את היהודים. אז ביקשו מהמשטרה הבריטית שלפחות את זה יסתמו להם את הפה, לשיר בשעה שקוברים את הנרצחים. זה לא יהודים. אבל השאלה שלי היא שאלה חזרה שהפריד עליבות. למה? איפה אבות? מזמינים אותם להגן עליהם כשבזמן החורבן משה רבנו קם, כך אומר המדרש, שמשה רבנו העיר אותם בזמן החורבן, להציל את היהודים אחרי החורבן. וכל הסיפורים שסיפרתי, מה שהיה בדורות האחרונים, היה את אברהם אבינו מצטרף למניין, האבות מצילים אותם מהגזרה הקשה, למה חברון נהרסה? ובמיוחד שזה היה מקום שלכאורה התחלת הגאולה, כמו שצפת היה התחלת הגאולה, אבל כדאי שנשים לב, שני אחים התאומות האלה, שניהם נחרבו.
זה נחרב בירידת אדמה, וזה נחרב על ידי פוגרום. זה סימן שיש כאן משהו משותף. ופה אני חושב שפה כדאי שנשים לב לדבר מאוד מעניין. גם צפת, שהייתה המקום של תחילת הגאולה, כמו שאריזל אמר, צפת בגימטריה תקע. תקע זה תקע בשופר גדול לחירותינו, שם באמת היה שולחן ערוך, שם היה אריזל עם תורת הקבלה, שם שלמה לקבץ עם קבלת שבת, רב לזר אסקרי עם ידיד נפש, שם היה, למעשה היהדות יונקת מצפת. היהדות של התקופה האחרונה, מ-500 שנה האחרונים, קשורה מאוד לנזמי של צפת. חברון לא השפיע כל כך, חברון היה רק שם שדה חמד, היה ראשית חוכמה, ספר מוסר של הרב אליהו וידה, שהקבר שלו נמצא שם עדיין בחברון, אבל החברון היה תחילת המלוכה, שם דוד המלך היה מלך שבע שנים מלך שם. איך זה קורה שזה נחרב? גם צפת נחרבת וגם זה אותו דבר. ופה אני חושב שיש דבר מאוד מעניין. בונה ירושלים השם, מה שאני מזכיר, זה החתם סופר הסביר מדוע צפת נחרבה. החתם סופר טען שאנחנו שגינו. למה תלמידי הגר"א הלכו לצפת? בגלל שכתוב בקבלה שבצפת תתחיל הגאולה להתגלות. הם רצו לגליל. גם טבריה, החסידים של תלמידי הבעל שם טוב הלכו לטבריה, והתלמידים של הגאון מווילנה הלכו לצפת. ושניהם נפגעו ברעידת אדמה. רעידת אדמה מחקה לגמרי צפת, טבריה רק ניזוקה. ואז הם הבינו שצריכים ללכת לירושלים. אמר החתם סופר, שקודה של ירושלים. החתם סופר פשוט גם אפשר להגיד במידת מה, כאילו לחם נגד הנסיעות למירון. כלומר, הנסיעות למירון פוגעות בירושלים. הוא נחם נגד ל"ג בעומר. כל החגיגות הגדולות שנוסעים ל"ג בעומר היו נגד רוחו של החתם סופר. החתם סופר שהעניין הזה של ירושלים צריך לכבודו יותר של ירושלים. וזה באמת ככה. אחרי חורבן צפת, אנשי הגאון מווילנה באו לירושלים, ואז התחילו לבנות את השכונות החדשות. מכאן יצאה פתח תקווה. פתח תקווה נקראת אם המושבות. המקום הראשון שיהודים בנו עיר חדשה, בהתחלה זה היה מושבה, עיר חדשה, יצאה מירושלים בעקבות שהם חזרו לירושלים, ומפה יצאה הבנייה. אותו דבר אני חושב שאפשר להסתכל על חברון. למה? אני אסביר לכם מה שקרה בחברון. אני לא יודע כמה אנשים ישימו לב מבחינה היסטורית לדבר הזה, אבל אני חושב שכדאי שנשים לב, כי השבת הזאת, זה שבת שמי שקרוב לעניין וזוכר את העניין, העניין הזה מאוד כואב, החברון שנחרבה בתרפ"ט. מה קרה? חברון נחרבה, היהודים לא חזרו יותר. היה טבח ממש, רצו לחזור, כבר לא היה אפשר. גם הבריטים סגרו את ה... בגלל הסיכון שבדבר, הם החליטו לא לאפשר יותר ליהודים לחזור לחברון, עד שאחר כך, אם אתם מכירים את הסיפורים של טבגר, את פרופסור טבגר, שעבד שמה, או... העיקר זה היה רבי של לויגר, היה, שעשה את ה... בפסח, תשכ"ח, ירד לשם, ושם עשו את הבלגן הגדול, עד שהמדינה התחילה להסכים שיגיעו בחברון. זה היה מאבק גדול, אז אני לא מדבר על התאריך הזה, אני מדבר על העבר. מדוע בעבר זכות אבות לא הגנה? פה אנחנו רואים דבר נפלא מאוד. חורבנות זה בניין. כמו ששפת חרבה, זה בנה את ארץ ישראל, גם חברון חרבה. זה בנה את הרוחניות של ארץ ישראל, לא את הבנייה הפיזית הגשמית. הבנייה הגשמית נעשתה על ידי חורבן צפת. הבנייה הרוחנית נעשתה על ידי חורבן חברון. ומה היה? ישיבת חברון היום בירושלים נקראת על שם הישיבה שהייתה בחברון. קוראים לה עדיין ישיבת חברון. לא חזרו לסלבות כזה, הייתה ככה. איך היה סיפור? חברון היה עיר רדומה. הסבא מסלבודקה היה צריך לעזוב את ליטא, בגלל שהיה גיוס על צו גיוס על הבחורי ישיבות, והם רצו להמשיך ללמוד, לא רצו להתגייס לצבא, לקח את כל הישיבה שלו, עבר לארץ. איפה הוא בחר את זה? הוא בחר חברון, עיר שקטה מחוץ למחנה,
שם הוא רצה את הישיבה שלו. אבל יש בזה הפסד גדול. היישוב הישראלי לא מתקשר לחברון. חברון הייתה עיר צדדית, רחוקה. על מה עושה כזה, כך אני מבין. אני מקווה שההסבר שלי נכון. שאני ראיתי בצפת, בדיוק צפת הייתה עיר גאולה ונחבה, כדי שהגאולה תתחזק דרך ירושלים. אותו דבר קרה שם. ישיבת חברון עוברת לירושלים, קוראים לה ישיבת חברון, כדי לזכור את הסיפור. לא קוראים לה סלבודקה, בבני ברק יש ישיבת סלבודקה. זה הכל אותה ישיבה. אבל לירושלים קוראים לה כבר ישיבת חברון. לא סלבודקה, שהייתה הישיבה האמיתית, הכנסת ישראל סלבודקה, אלא קוראים לה חברון. מה הנקודה כאן לצאת? בישיבת חברון, מכיוון שזה היישוב בירושלים, התקיים מה שהפסוק אומר, כי מציון תצא תורה דבר השם מירושלים. ישיבת חברון הפכה להיות המרכז של עם ישראל החדש. הייתה ישיבה קודמת גם כן כאן, היה ישיבת יצחיים, אפילו הייתה עוד איזו ישיבה קטנה, חיי עולם. אבל זה היה יישוב הישן, זה לא יכול היה להשפיע על הציבור החדש. הקדוש ברוך הוא רצה שאותם תלמידי ישיבה שהיום, היום הזרם המרכזי של עם ישראל זה היהדות הליטאית. אם אתם מכירים את המבנה, החברה החרדית של עם ישראל, זה בחורי הישיבות שהפכו להיות אחר כך תלמידי חכמים, רבנים, דיינים, הם המובילים בזרם המרכזי של עם ישראל. איך זה נהיה? דרך ישיבת חברון שעברה לירושלים. ועל ירושלים פה נצטרפו כבר אנשי ישיב החדש, התחילו לגדול שם רבנים, דיינים, ראשי ישיבות, וחברון הייתה למעשה, אפשר לומר, המקור של כל התורה החדשה של ארץ ישראל. אחר כך הצטרף לזה פונוביץ', אבל זה כבר יותר מאוחר. פונוביץ' בא במלחמת העולם השנייה כבר, אבל לפני מלחמת העולם השנייה, מי שסיפק את הקדרים של היהדות החרדית, הישיבתית, זה ישיבת חברון. אני חושב שאפשר להסביר את זה, אם אני צודק, אז זה חוזר להסביר לנו מה שכל הזמן אנחנו מציינים. כל חורבן זה בניין. למשל, הסברנו על גוש קטיף. עכשיו 15 שנה לגוש קטיף בדיוק, לחורבן. גם שם יש את זה, לא בניין ממש, אבל בניית חורבן. מאז שגוש קטיף נפל בידי ערבים, הרווחנו דבר אחד, שיש מצד אחד חמאס בשטח, מצד שני הרשות הפלסטינית בגדה. ככה זה מונע את כל התוכניות שרצו להכריח אותנו לוותר על ארץ ישראל, על כל השטחים. באותו רגע שזה נתפצל לשני כוחות, אין עכשיו כל הבית אחד על השטחים, עד אז זה מחליש את הערבים כל הזמן יותר ויותר, וזה נותן לנו את האפשרות להישאר. אז עוד פעם, אנחנו רואים, כל חורבן זה בניין. אותו דבר היה מלחמת העולם הראשונה, שבתשעה באב. זה היה תשעה באב, פעם אני מדבר כבר תשעה באב. חורבן גוש קטיף התחיל, ומעניין מאוד איך שזה התחיל. התחיל ב-17 בתמוז, שסגרו את השטח, לא נתנו יותר להיכנס, ולמחרת תשעה באב החריבו את זה בפועל. 17 בתמוז, תשעה באב. מלחמת העולם הראשונה, אין 17 בתמוז קודם, אבל אז אני מתייחס לתשעה באב, וגם שם היה אותו דבר, מה קורה? חורבן נורא, נהרגו, אני הפסדתי שני דודים, אח של אמא שלי ואח של אבא שלי, לא חזרו מהמלחמה. לא ידעו מה קרה להם בכלל. והם היו בצבא אוסטרי, הונגרי, ואשתה הייתה עגונה כל חייה, של הדוד מצד האבא. אז העבודות היו כבדות מאוד ליהודים, בכל זאת היה דבר גדול מאוד. זה היה בניין, איפה בניין? לא רק, אני לא כעת רוצה לדבר על בניין רוחב, בניין רגש מזה ידוע לכולם. הצהרת בלפור, סן רמו, הכל בא בגלל המלחמה. אבל אני רוצה להדגיש את העניין הרוחני שבדבר, שגם שם היה נס גדול מאוד. היהדות מזרח אירופה ויהדות מערב אירופה היו מאוד רחוקים אחד מהשני. אני לא יודע אם אתם מכירים את הביטוי הגנאי אפילו, אוס יהודה. היה רחוק מניתוק גדול בין יהודי המזרח לידי מערב אירופה. המלחמה חיברה את היהודים. איך זה היה? קצינים יהודים היו בצבא הגרמני, רבנים וקצינים דתיים, קציני דת. הם באו למזרח אירופה עם הכיבוש הגרמני. שם נפגשו והפריחו אחד את השני. חיברו שם. מזה יצאה אגודת ישראל.
כל תנועת אגדת ישראל יצאה מזה, כי הרב רוזנהיים היה הנשיא של אגדת ישראל, היה מגרמניה. העיקר זה עוד לא כל כך חשוב, זה אולי יותר עניין פוליטי, יש לזה הרבה משמעות, כי כל החינוך שמימן את החינוך הדתי זה היה, מי שלחם בה את החינוך הדתי זה אגדת ישראל, כל השנים. אבל אני מדבר עוד יותר, המהפכה הכי גדולה מבחינה דתית עשתה המלחמה. איך עשתה המלחמה? בגלל המלחמה בגליציה כנראה היו קרבות קשים מאוד. שם היה שדה קרב קשה. היהודים ברחו משם. נכנסו לתוך הממלכה האוסטרית פנימה, איפה שהיה מלחמה. זה היה וינה, עיר הבירה של אוסטריה הייתה וינה. ושם היהודים בגליציה ברחו לשם. ביניהם הייתה שרה שנירר. שרה שנירר הייתה כל הזמן נלהבת איך לעשות, לתקן את המציאות. היא מספרת שכשהיא הייתה מברכת, שימו לב, בקרקו, היא הייתה מברכת על אוכל, צחקו עליה, קראו לה חסידונת. בחורה מברכת על אוכל? זו דתייה, מברכת על אוכל. לא כך החוק היה יהדות פה. וצוחקים עליה שהיא עוד מברכת על ברכת המזון, על האוכל, על ברכת הראשונה שלקחת כוס אומרת שהכל נראה לדורו, צוחקו עליה. כך היא כותבת ביומן שלה. היא מגיעה לוינה, שם היא שמעת את הדרשה של הרב בחנוכה. השמיים סבבו שלא, לא היה בית, שהיא גרה רחוק, לא על יד הבית הכנסת הנורמלי, היא נפלה לבית הכנסת של... זה מקום של, שדווקא היה רוב הנוצרי, שם היה בית הכנסת קטן של תלמידים של רבי שמשון פעל יוש. שם היא שמעה את הדרשה של, של שבת חנוכה. הוא קרא שם לעזרת נשים ואמר, מי תהיה יהודית החשמלית החדשה? כמה מתנית. ואז היא הפכה להיות תלמידה של השיטה של רבי יוש. הביאה את זה לאירופה המזרחית, ושם התחיל לבית יעקב, וכל היהדות שלנו נובעת משם. כי בלי אנשים, לא, אי אפשר להיות יהודי דתי. אם האישה לא שומרת מצוות והאימא לא דתייה, ברור שהילדים לא יהודי דתיים. הבעל לא יכול לשקיע מצוות אם היא לא איש לא. המהפכה הכי גדולה בעולם... רב יואל, כן. משהו כן. משתבש מאוד עם צליל. אני לא יודע אם אתה שומע. מה? הלו? כן. אני שומע, מה קרה? לא שומעים אותי? דברים, אפשר להמשיך. אני רציתי להסביר מילה אחת. זה מסביר לנו מה הכוונה שלי, שזה מסביר. כל חורבן זה בניין, זה אני רציתי לראות. גם פה, חורבן חברון, שזה כואב מאוד, ותמיד היה קושייה לנו. למה זה קרה? הרי שם היה אבות הקדושים דווקא. אני חושב שהשבוע עשיתי חשבון שבדיוק מתאים עם צפת. שניהם נבנו באותו בערך, באותו תקופה. שניהם נבנו בתור התחלה של גאולה. רוצים לחדש את הגאולה דרכם, ושניהם חורבים וחרבים. החתם סופר מסביר כי צריך את ירושלים. ירושלים יצא הבניין החדש. וזה, לכן אני חושב שזה הסבר חשוב מאוד לשמוע את זה. כי זה למעשה הנחמה. מה זה הנחמה של הקדוש ברוך הוא? עכשיו אנחנו נמצאים הרי כל הזמן בנחמה. מה הנחמה? כמו שהסברנו כל הזמן. הנחמה להסביר שהחורבן למעשה זה התיקון של הדברים. החורבן זה הבניין. גם פה יש לנו תמונה מצוינת להבין את זה. והעיקר אני רציתי פשוט שתדעו את ההיסטוריה, שפרעות תרפ"ט זה חלק חשוב מההיסטוריה היהודית, ושוכחים אותה. הציבור לא כך מכיר את הציבור הזה. אני מכיר את זה די מקור ראשון, כי זה חלק, היום זה חלק מהמשפחה שלי, הפרעות האלה. אז אני חי את זה איתם ביחד. אנחנו כל פעם שמגיע התאריך הזה, במשפחה מזכירים את זה. אבל הציבור הרחב לא מכיר את הנושא, שוכחים את זה, אז מה הנושא שלו? לכן אני חשבתי שהיום יצא לי בדיוק לחשוב, גם במיוחד עשיתי השוואה לעומת ההתנהגות של הערבים בחברון לאנשים שעשו להם טובה, לעומת אנחנו שאנחנו עכשיו בלבנון, שעושים לנו רעה, אנחנו מחזירים להם, מה אנחנו מחזירים להם? עזרה רפואית וסיוע. זה הזכיר לי שבדיוק ראוי דווקא להשוות את שני העולמות האלה. איך ערבי חברון נהגים לאנשים שנתנו להם טיפול רפואי בחינם, שחטו אותם בצורה אכזרית מאוד שם,
הפעולות היו לא עם נשק חם היה להם, אלא עם גרזינים וסכינים, חתכו אותם בחתיכות עם גרזינים את האנשים שם. האכזריות הייתה גדולה מאוד. אנשים שנעזרו על ידי היהודים ונהגו איתם באכזריות גדולה, וכל הזמן היה בטוחים, הם גם הרגיעו אותם קודם. והנכבדים של חברון אמרו לקהילה, פה לא יהיה שום דבר, פה אנחנו ידידים. הנכבדים של חברון הרגיעו את היהודים שאמרו להם ביום שישי שהתחילו המהומות בירושלים, זה יצא מירושלים המהומות, הם אמרו להם, פה לא יקרה כלום. לכן חשבתי ששווה לעשות השוואה. אנחנו עכשיו רוצים לעזור ללבנון, ומה שהם, אלה שהם נעזרו על ידי היהודים, מה הם עשו להם. כדאי שגם זה מה שאמרה לאה, ראובן, היא קראה לבן שלה ראובן, מה זה ראובן? ראו מה בין בני לבין בן חמי, תראה מה ההבדל בין ילד יהודי לבין ילד גוי, איך החינוך היהודי מחנך את האדם. כאן כדאי שנשים עוד כמה מילים על הנושא של לבנון. כתוב ככה, בפועל יבחר אל תשמח, כשהאויב שלך סובל אל תשמח. אנחנו קיימנו את זה בצורה פנטסטית, עד הרבה. בתל אביב העירו את הבניין העירייה בצבעי לבנון. יש בזה שאלה גדולה, אם זה יפה או לא יפה. אני לא יודע להכריע בשאלה הזאת, אם זה בסדר או לא בסדר. אבל זה רק היהודים יכולים לעשות דבר כזה. שארץ אויב, במקום לשמוח שהיה להם כזה אסון גדול, שזה משפיע, מחליש את החיזבאללה לכאורה, מחליש את האויב, ובכל זאת כואב לנו. למה? כי הנביאים ככה, אנחנו רואים אותה בספרי הנבואה, שהנביאים היו מקוננים גם על חורבנם של האסונים שלנו, על מואב, על המון, האסונים שלנו, והנביאים משמע שהם מצטערים בצערם. אנחנו תמיד אכפת לנו לפחות על אנשים החפים מפשע. על עצם הדבר, שאולי זה מחליש את החיזבאללה, אז יש פסוק יפה בתהילים. חרבם בליבם תבואו כשתשתם תשברנה על הרשעים האלה. אבל אנחנו לא שמחים, אין שמחה פה בארץ. כשיש אסון שם, להבדיל, אני לא יודע אם אתם זוכרים, כל פעם שהיה איזה אסון חלילה פה בארץ, איזה שמחה הייתה אצל הערבים, מחלקים סוכריות. אצלנו לא ככה, אצלנו כואב. וזה הפסוק אומר, אני מקווה רק שהפסוק יתקיים פה, כתוב ככה, אם רעב לחם אסונך, אכילו לחם, אם צווה, אשקהו מים, והשם ישלם לך. הקדוש ברוך הוא ישלם לך מה שאתה נותן לאויב, אתה מוותר על הכבוד שלך ועל השנאה שלך, אתה דואג לאדם כצלם אלוקים, השם ישלם לך. אז המדרש אומר ככה, אל תקרא ישלם לך אלא ישלים לך. אני בתקווה אולי שזה באמת יעזור קצת לבין לבנון, הם קצת יכירו את הערך של עם ישראל, כמה עם ישראל דואג ל... סליחה, אני פספסתי, איזה מקום רב מצטט עכשיו? אני ציטטתי את הפסוק שאומר, שני פסוקים, יש פסוק אחד שאומר, מלפול... מה? במשלה, אני אומר... במשלה. יש פסוקים במשלה שאני מצטט אותם ככה, אחד כתוב, מלפול לא יבחר, אל תשמח. כשלא על יגל ליבך, משמע שזה לכאורה רק אצל היהודי, השונא שלך היהודי, לא שונא גוי אין את זה, כי מרדכי רכב על אמן, אמן שאל אותו הרי, מה אתה רוכב עליי? אז אמר לה, עליך כתוב, אתה על במתי דרך. זה יכול להיות שזה רק אלה שרוצים להרוג אותנו בפועל, ממש, עליהם קנצר, זאת אומרת, כתוב בעבוד רשעים רינה, אסור להיות מזוכיסט, בעבוד רשעים רינה זה כן. אבל הלבנונים יש ביניהם הרבה אנשים שלא קשורים לעניין, חפים מפשע. אף על פי שבהלכה גם עם שותף לאויב, נקרא אויב, כי הם נותנים לו סיוע בפועל, אפילו שהם לא מעוניינים כל כך, אבל הם מסייעים בפועל. לכן כתוב שם, התור שבגויים הרוג, אומר התוספות בזמן מלחמה, אם יש לך מלחמה עם אויב, אל תרחם על האחרים, כיוון שאחרים בפועל עוזרים לאויב שלך. אף על פי כן אכפת לנו. זה מה שהחידוש כאן, שעם ישראל כואב לו על כאבם של לבנון. הנשיא התשתה, ראש הממשלה, כולם הביעו צער על אובדן החיים של בני אדם. למה? כי הקדוש ברוך הוא גם כן מצטער, כמו שכתוב, על העניין הזה של שבי של פסח. מעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, אל תגידו שירה, מעשה ידיי טובים בים.
היהודי יודע שכל מסר דם של הקדוש ברוך הוא צריך רחם עליו, צל מבקים. זה היהודי עושה. לא כך היה בטבח של חברון. טבח של חברון היה ארזוריות נורא. אני לכן חשבתי שזה בדיוק מתאים לעשות השוואה אחד מהשני. וגם העזרה הזאת, אז זה עוד פסוק יש. כתוב כך, אם רעב לך אויבך אכילה לחם, וצמא אשקה ומים, והשם ישלם לך. אמורים חז"ל ישלם לך, ישלים לך. ישראל באמת רוצה שישאר הכיתוב העברי על המשבחים, כדי שהערבים ידעו שישראל היא שמימנה להם את ה... ואולי זה יקבע שזה יעשה שלום. חז"ל מבטיחים שאם הם עושים דבר כזה, יש לזה השפעה בשמיים. זה מה שאני מקווה עכשיו, מתפלל שמכל העסק בלבנון אולי יצא הבנה יותר על שותפות מסוימת, כמו שקרה להרבה ערבים שהם פחדים מאיראן, שהם מבינים כמה יהודים עוזרים אחד לשני, גם לגויים. אולי זה יקרה כאן. זה הדבר היחידי שאני מצפה מלבנונים שיבינו. יש ביניהם שתדפנו להגיד שהם מכירים תודה למדינת ישראל שהם מזדהה. אחרים הם לועגים לנו, צוחקים על זה, כי הם לא מבינים בכלל שיש דבר, יכול להיות דבר כזה שאדם יזדהה, ירגיש את הצער של האויב שלו. זה רק היהודי יכול להרגיש את זה. בעולם הערבי, בדרך שלהם, הם לא מאמינים שזה אמיתי. רוב הערבים, אני חושב, שלא מאמינים שזה אמיתי. אבל זו המציאות, זאת אומרת, זה היה סיבה שהיום החלטתי, כיוון שזה היום שפרצו הפרעות בדיוק, וזה היה בחברון, אז חשבתי ששווה שקצת נעשה איזה משוואה, וגם להסביר מה באמת קרה שם, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, אם אני צודק, אז זה הסבר חשוב, כי זה הפריע לי. האבות הקדושים מגינים על עם ישראל, בחברון לא מגינים, איך זה יכול להיות? כי זה מה שהקדוש ברוך הוא כמובן רצה, שהתורה תצא מירושלים. בחברון זה לא המקום שתצא תורה. זה הביא באמת את פריחת התורה בארץ. החורבן הזה הביא את פריחת התורה בארץ. אז זה מה שאני רוצה להסביר, זה חלק מהנחמה. גם החורבן הזה זה חלק מהנחמה. זה הביא את מה שאני מספר לכם. הרבנים והדיינים של הדור ההוא, באו מחברון, מישיבת חברון בירושלים דווקא. זה היה חשוב מאוד לעם ישראל. אז בזה אני רציתי להשוות את שני הדברים ולהסביר את חברון. יש הרבה דברים לדבר על חברון, אבל זה דברים אחרים, מה זה חברון? בקיצור, הסברנו שחברון היה מקום חשוב מאוד, אז לכן הקושייה הייתה למה זה נחרב. ולכן הבאתי רק קצת בשבחה של חברון להסביר את הגודל השאלה. אני מקווה שהתשובה תסביר לנו בכלל את הגישה של כל צרה בעולם, אם נסתכל טוב, נראה את בסופו של דבר, וזה מה שכתוב של עתיד לבוא. אנחנו נברך רק ברכת הטוב המטיב על כל הצרות גם כן. נודה לקדוש ברוך הוא ונאמר את הברכה, שכל דבר אנחנו נבין, כל מה שהיה בהיסטוריה שלנו, אז נוכל להבין את זה שזה רק היה לטובה. זו הנחמה הגדולה, שכל מה שהיסטוריה תוסבר ותובן באור חדש, שנבין שכל הרע זה הטוב. זה מה שרציתי, וזה השם יעזור שבאמת הוא ישלם לך כמו שחזר, הוא ישלים לך. לא רק ישלם לך, אלא במה הוא ישלם לך? שישלים לך את האויב. זה הפסוק של המדרש מסביר. אני מקווה שנזכה לראות באמת את הדבר הזה עכשיו, שזה ישפיע על הלבנון אם יתנהג איתנו אחרת. השם יעזור. נתראה בשבת הבאה, בעזרת השם, בשבוע הבא. שבת שלום לכולם. תודה רבה. שבת שלום. אליהו, צריך לעשות אמיות למיקרופון. מה? אבל אני לקחתי את המחשב השני. המחשב הזה יותר טוב. יש שאלה. כן. שאלה ראשונה. מה זה ציון בדיוק? ציון. יש הר ציון. מה זה ציון בקונטקסט של הרב היום? ציון זה, המילה ציון זה מסביר גם ירושלים, גם בית המקדש וגם ארץ ישראל. ציון זה למעשה, ציון הפשוט זה בית המקדש.
כי מציון תצא תורה, דבר השם מירושלים. ציון זה בית המקדש וירושלים. אבל אנחנו מוצאים את זה בכמה פעמים, גם שירושלים נקראת גם ציון, ואפילו למשל גלות ציונים בסקינות, כי לא ציונים זה ארץ ישראל גם כן. לכן הציונות לקחה את השם מכאן. זה דוקטור נתן בירנבום, שהיה בעל תשובה אחר כך, הוא היה נתן את השם הזה ציונות. לקח את המילה ציון והפך אותה למילה שהיום הציונים משתמשים בה. דוקטור נתן בירנבום היה ציוני גדול, אבל אחר כך היה בעל תשובה, עזב את הציונות ונהיה בעל תשובה גדול. הוא עשה את השם הזה. תודה, זאת אומרת שאנחנו ציוניסטים בלי ציון. כן, ציוני זה בא מציון. כן, שאלה שנייה. עכשיו מגיע זמן לבנייה. כן. לבניין. כן. זאת אומרת שמגיע זמן. כן. מה עושים? אתה רואה, הקדוש ברוך הוא משתמש בבניין. אני אגיד לכם, עם כל הצרות שיש לנו הרוחניות עם הבונים, הם בנים את הארץ, אני נזכר מי בנה את ארץ ישראל בבית שני. בית שני הביאו לכאן את כל את הפסולי קהל, את הנתינים, את הממזרים, את העבדים. היהודים הטובים לא באו. בדיוק מה שקורה עכשיו. מי בנה את ארץ ישראל? הם היו מחללי שבת, התחתנו עם גויות, הם באו עם הגויות שלהם. היהודים באו עם גויות, נשואים גויות, חיללו שבת, והם בנו את ארץ ישראל. זה קצת מנחם אותי, שגם עכשיו ככה, זה כנראה, זה ביטוי בקבלה יש, שקליפה קודמת לפרי. הקליפה בונה את הפרי, ואחר כך היא נופלת. כמו האגוז, שיש קליפה קשה, ואחר כך מקלפים את הקליפה ואוכלים את התוך. ככה אני, זה מה ש... כיוון שלאחרונה ממש כאב לי ההתנהגות של החילונים. רוצים מחדש, הקורונה סגרה את כל המסעדות, את כל השטויות. נלחמים בכוח לפתוח את כל הזה מחדש, את כל הדברים, ההשפעה של הגויים, תרבות הגויים. אבל זה מנחם אותי, שככה היה גם בבית שני. אני זוכר את ההיסטוריה של הבית שני. גם כן מזכיר לי, גם בוגדים היו שם, שיתפו פעולה עם השומרונים. בבית המקדש הכניסו את השומרונים גם כן, את הבוגדים. היה גם בגידה והכל. לכן זה מנחם אותי קצת. זהו, טוב. השם יעזור שאני מקווה אולי בשבוע הבא יתבהרו הדברים של לבנון, אז אולי נוכל יותר ללמוד מה הקדוש ברוך הוא רצה כאן. בינתיים אין לי הרבה מה לדבר על לבנון, לכן אני שתקתי בנושא הזה, אין לי מה לספר לכם, רק את הדברים הקצרים שאמרתי בסביב לזה. בעזרת השם, אולי יסביר מה הקדוש ברוך הוא רצה כאן. שבת שלום. שבת שלום. יישר כוח. There you go.